שלום לכולם, כאן רני קלדרון, המנהל המוזיקלי של הסימפוניית הישראלית באר שבע, בעוד סרטון של המוזות לא שותקות, סדרה של סרטונים שאנחנו מפיקים במיוחד לימים אלה, עם קטעים מוזיקליים קצרים, קצת הסברים, להפגת המועקה הקשה של כולנו, אחרי המתקפה האכזרית של ה7 באוקטובר. היום אנחנו נמצאים בסטודיו הנט בתל אביב, ומבקשים להודות לעמותת פליציה בלומנטל, שמארחת אותנו כאן. היום קטע של מלחין ספרדי בשם אלבניז, שחי בחצי השני של המאה ה-19, יליד 1860. אלבניז היה פסנתרן עילוי כבר מגיל ממש צעיר, וכתב בין השאר 6 קטעים לפסנתר שהוא קרא להם ספרד, שפשוט מתארים את האווירה הספרדית. הקטע השני, שנקרא טנגו, הוא אחד הקטעים הפופולריים ביותר במוזיקה הקלאסית, ומעבר לזה שבמקור הוא כתוב לפסנתר סולו, מנוגן בעיבודים לתזמורת ולכלים שונים ורבים. היום נציג בפניכם את הקונטרבס. קונטרבס, כפי שחלקכם יודעים, הוא הכלי הנמוך ביותר והגדול ביותר מכלי המיתר. ינגן נגן הקונטרבס הראשון של הסימפונייטה, שי פקר, בדיוק את הטנגו הזה של אלבניז בעיבוד לקונטרבס ופסנתר. אז מה יש לנו לשמוע בזמן שאנחנו מקשיבים לקטע הזה? הייתי רוצה להתמקד בעניין הקצב, המקצב המאפיין אותו. אם אתם זוכרים, לפני כמה סרטונים היה לנו קטע שנקרא טנגו אטיוד של פיאצולה, מלחין ארגנטינאי, לכינור סולו. שם המקצב היה טאטה, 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 מקצב מאוד מהיר של טנגו. פה יש לנו מקצב מסוג אחר. שימו לב, הקטע מתחיל ככה. אולי זה מזכיר לכם אריה מתוך אופרה מאוד מפורסמת? קרמן. המקצב הזה טם, פפם, פם, פם, פפם, פם, פם, הוא בדיוק המקצב של הטנגו של אלבניז. ועכשיו הייתי רוצה להראות לכם, קודם כל, קטע קצר, ממש קצר, מתוך הטנגו, שבו תשמעו קודם כל את יד שמאל שמנגנת את המקצב. הנה. ועכשיו, אותן התיבות עם הפסנתר והקונטרבס ביחד, ונסו עדיין לקלוט את המקצב שנמצא למטה ונותן לנו את תחושת הטנגו. אותו המקצב, פפם, פם, פם, פפם, פם, פם, מופיע בהמשך בעיבוד שאתם שומעים היום במה שנקרא פיציקטו. פיציקטו זה מצב שבו נגן כלי המיתר, במקום לנגן עם הקשת, מנגן על המיתרים בפריטה. אז אותו המקצב, פפם, פם, פם, בפיציקטו בקונטרבס. ועכשיו,
הפסנתר והקונטרבס ביחד, שימו לב שוב לפיציקטו שמלווה את כל העניין, למרות שהמנגינה נמצאת בפסנתר, המקצב נמצא בפיציקטו בקונטרבס וגם ביד שמאל של הפסנתרן, כמו בקטע הקודם. אז ראינו שהבסיס של הקטע הזה הוא פאפם, פאם, פאם, פאפם, פאם, פאם, שנותן לנו מה שאלבניז קרא טנגו. דרך אגב, באופרה של ביזה, קרמן, זה נקרא הבנרה, זאת אומרת, קטע מהוואנה, גם אסוציאציה כמובן ספרדית. אלבניז בהמשך הטנגו, כשהמנגינה חוזרת בפעם השלישית, נותן למקצב הזה איזושהי וריאציה, איזשהו וריאנט חדש ומיוחד, שבו הוא ממלא את המקצב. זאת אומרת, במקום טאטם, טם, טם, הוא עושה פאפה, פאפם, פם, פאפה, פאפם, פם. יש מין דגש כזה, דווקא במקום שאנחנו לא מרגישים באופן טבעי שצריך להיות מודגש, כי בדרך כלל הדגש נופל על הפעמה, על הביט החזק, טאטם, פאפם, פם, פאפם, פאפם, וכאן הוא עושה את זה דווקא מעבר לביט, טאטה, טאטם, פם, טאטה, טאטם, פם. זה קורה בפעם האחרונה שהמוטיב הזה חוזר, בפעם השלישית. שימו לב קודם כל לתפקיד הפסנתר. ועכשיו, אותו הליווי עם הסולו של הקונטרבס, ושימו לב שוב איך המקצב ברקע נותן בעצם את התחושה של הטנגו במקצב עשיר יותר ממה שהיה בהתחלה. אז אמרתי שזאת הייתה הפעם השלישית שהנושא חוזר, אבל למעשה יש לנו בפעם הראשונה והשנייה גם שינוי בתפקיד הליווי. זאת אומרת, אם אנחנו משווים את ההתחלה למה שבא אחר כך, תראו שהפסנתר נהיה יותר ויותר פעיל, ולמעשה בפעם השנייה שהמוטיב מופיע, יש בו הרבה יותר צלילים ואפילו תחושה של אילתור במין מה שאנחנו קוראים ארפז'ים, כמו נבל, המילה ארפז' זה המילה ארפה, שזה נבל, שיורדים ככה על הפסנתר ונשמעים בצורה הזו. עכשיו בואו נשמע את הפעם הראשונה ואת הפעם השנייה, כדי שתוכלו להשוות. תראו שהקונטרבס בעצם מנגן את אותה מנגינה, אבל בפעם הראשונה הליווי של הפסנתר יותר פשוט, ובפעם השנייה יותר עשיר, והארפז'ים האלה מתגנבים. אז הנה הפעם הראשונה שאנחנו שומעים את המנגינה בקטע, בתחילתו. ובדיוק אותה המנגינה, אבל בליווי יותר עשיר ומאולתר כביכול, בהמשך הטנגו. כמו שאמרתי, הקטע הזה במקור הוא בכלל לפסנתר סולו, אבל העיבוד עם הקונטרבס, הצבע המאוד לא שגרתי שלו, הרי הקונטרבס בדרך כלל מנגן בתזמורת, בדרך כלל את הצלילים הנמוכים, אנחנו לא רגילים לשמוע אותו ככלי סולו,
השילוב הזה של הקונטרבס עם הפסנתר, הצליל המיוחד של הקונטרבס והפיציקטי שהוא יודע להכניס גם באמצע הקטע וגם ממש באקורד האחרון ביותר, נותנים איזשהו גוון מיוחד שמאוד מאוד מתאים למוזיקה של אלבניז, ואני מקווה שתהנו לשמוע את הקטע הזה בנגינתו של שי פקר, הקונטרבסיסט הראשון שלנו, שתישארו איתנו לעוד סרטונים, ובעיקר שיבואו לכולנו ימים שקטים וטובים. להתראות.